משפט אחד מולי. אני חושב שחשוב שהבחירה של השופטים תהיה מקצועית, ולא לפי שיוך פוליטי כזה או אחר. זה בראש ובראשונה. ועוד דבר חשוב... אני הולך להגיש עכשיו... יש תנאי סף, בסדר, יש תנאי סף, אבל בתנאי הסף האלה הרוב המוחלט עומד. עכשיו, ועוד משפט. הדבר הכי חשוב שהרפורמה הזאת צריכה לעשות, מעבר לבחירת שופטים, כן, לא? שיטפלו בבעיות הרציניות שלנו, שעורכי הדין ביום-יום בבית המשפט, כמו הימשכות תהליכים. לא יכול להיות היום שהליך משפטי נמשך 8 ו-9 שנים, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, תטפלו בזה, תעזרו לנו, לאזרחים. אולי נחזור כמו ארצות הברית, שהנשיא, עם שימוע בסנאט, ממנה את השופטים. אבל דרך אגב, משהו חשוב, שאתה עדיין שוכח, אי אפשר לבחור שופטים. שינוי קטן שהוסיפו, שהורידו מרוב של 7 לרוב של 5. עכשיו, הדבר הזה לא משהו שאי אפשר לחיות איתו. וגם חשוב להגיד שזה לא אמור להיכנס עכשיו, אלא רק בכנסת הבאה, אחרי שיהיו בחירות. זאת אומרת, זה לא עכשיו מגן על... בדיוק. יבוא אותו יאיר לפיד וייבחר, בדיוק, אז הוא יוכל... עכשיו, הוא יוכל גם לעשות מרד מיסים. ביחד. התוכנית הכלכלית של הזה. בסוף, מה שקורה כאן זה שיהיו יותר גורמים פוליטיים מגורמים מקצועיים בוועדה, וזה הפחד והחשש. לא יודע להגיד לך, זה לא יהיו יותר גורמים פוליטיים, יהיו גורמים פוליטיים אחרים. בואו, הוועדה לבחירת שופטים... אבל בסוף הם יהיו מטעם, אבל זה גוף פוליטי. רק בואו נסביר איך הוועדה עבדה עד היום, לילך, ומה השתנה. הבנתי מה לינדור כהן שמגיעה מהפרקליטות, והיא יצאה לשוק הפרטי, אבל עד לא מזמן, אתה היית בצד השני. דור, מה, באמת? יושבים כאילו, מציעים פאנלים? אז כמי שהיה בצד השני, כפי שאתה אומר, אני יכול להגיד לך בצורה חד משמעית. אין למדינה כרגע כלים להתמודד עם התופעה הזאת. לא כלים חקירתיים ולא כלים משפטיים. לנהל תיקים של פרוטקשן זה קשה מאוד. גם מבחינת הבאת הראיות, איסוף הראיות, וגם מבחינת להעיד את אותם מתלוננים. לא הבנתי, באו, אמרו לי, ישרפו לך את העסק, כמה ראיות אתה כבר רוצה? אז הרוב המכריע של האנשים בכלל לא מגיעים לתחנת המשטרה כדי להתלונן. מאחר ומפחדים, כמובן. או שבאמת ישרפו להם את העסק. הם יודעים שלא מטפלו בזה. מצד שני, אני יכול כן להגיד לך שבחודשים האחרונים יש מגמה של החמרה. בית משפט העליון החמיר ענישה בתחום העבירות הפרוטקשן, אבל צריך כמה כלים מאוד מאוד בסיסיים בכדי למגר את התופעה. דבר ראשון, צריך להקים יחידה יהודית שתעסוק אך ורק בעבירות הפרוטקשן, וזה לא יספיק. כי אתה צריך לחוקק חוקים, אתה צריך לתת להם אמצעים מיוחדים וכלים שיקנו להם בעצם את האפשרות להגיע לאותם עבריינים, אבל יש עם זה בעייתיות. עכשיו, יש עוד אפשרות נוספת, לערב את שירות הביטחון הכללי. ואז להפוך פרוטקשן לעבירה ביטחונית? בוודאי. אחרת, עם הכלים הקונבנציונליים שיש היום בידי המשטרה, העובדה היא שהתופעה הזאת רק הולכת ומתגברת. זאת המציאות. כל פתרון אחר, חוץ מהדברים שאמרתי, זה לזרות חול בעיני הציבור. יש לך פה מעגל שוטה, שחייבים להקים צוות משימה ייחודי ולמשימה הזאת. כי משטרת ישראל, כולנו אומרים משטרת ישראל,